אומרת הגמרא, אין הברכה שורה בביתו של אדם, אלא בעבור אשתו. קשה הסגולה הזו, אבל היא משתלמת. אין הברכה שורה, תקשיבו גברים, גם נשים. אין הברכה שורה בביתו של אדם, אלא בעבור אשתו. שנאמר, ולאברהם הטיף בעבורה. משהו שפענחתי לאחרונה. אומרת הגמרא, היינו דאמר רבה לתלמידיו בני מחוזה, זה גמרא במסכת בבא מציעא נ"ו, נ"ט סליחה, הוקירו נשייכו כדי שתתעטרו, בעברית, תיקר את אשתך כדי שתתעשר. מה הכי חשוב בעולם לאישה? מה הכי חשוב בעולם לאישה? אחד אומר, הכרטיס ויזה. אחד אומר שאתה מנקה לה את הבית. כולם לא יודעים, לא זה אישה בכלל. ונשים, אני שואל אותה, מה את הכי רוצה בעולם? היא גם לא יודעת. היא לא יודעת. אתם יודעים מה האישה רוצה הכי הרבה כסף, אה? אתה מבין, דיוד, למה המצב בטטה? אחים יקרים, משפט אחד והבית שלכם מגיע לשלמות. לא. אישה רוצה דבר אחד. התורה אומרת את זה, אני לא אומר לכם דברים משלי, אני כלום. אם אני אגיד לכם דברים משלי, תתווכחו איתי. גם נשים, יש נשים שמנסות להתווכח איתי על זה. אוקיי? יש אישה אומרת, אני לא צריכה את זה. אני מסתדרת. גברת הצריכה. יכול להיות שהדחקת את זה? הצריכה. כתוב בתורה הקדושה. ואל אישך תשוקתך. אומר החזון איש, מה פירוש המילה ואל אישך תשוקתך? עיני האישה נשואות לאהבת בעלה. אישה בטבע שלה, בורא עולם, הצביע בה שהיא רוצה שבעלה יאהב אותה. כמו שהיא. אם אמרת לאשתך שהיא צריכה דיאטה, אז קודם כל שים כסדה ואפוד, למה אתה הולך לקבל, להשתבח שמו לעד. או שתברח לאיזה שבוע, שבועיים, עד שירגעו העניינים. אבל תדע לך, תדע לך, יהודי יקר, פגעת לה בעמקי נשמתה, והיא חושבת עכשיו שאתה לא אוהב אותה, ככה היא מפרשת את זה, בורא עולם לא אוהב את זה. כי בורא עולם נתן לך אישה, ואמר לך, תשמח אותה, אני אשמח אותך. עסקה איתו. תיקר את אשתך, תיקר אותה אחים יקרים, תעשה אותה יקרה. אתה קונה לה תכשיט, אל תקנה לה את הכי זול בחנות, כי זה חפץ יקר. הכי יקר בבית זו אשתך. הכי יקרה בבית זו אשתך. כן, אחים יקרים. קשה לך, לא קשה לך. אישה, גם נשים שיהיו בריאות לפעמים לא משתפות פעולה. היה לי אחד, שכנעתי אותו חודשים לקנות פרחים. חודשים לקנות פרחים. והיה קשה לו, השתבח שמו, קשה לו. מה? אתה לא יודע שאני לא אוהבת פרחים? גברת, הבן אדם עשה מאמץ. זה באמת, להוציא מים מהסלע היה בחורצ'י כזה. הכירו נשייכו כדי שתתעטרו.